במקרה, גם בקומה, זה אדם בשם חיים טל. חיים טל, אני מגיע הביתה, והוא פתאום לא מכיר אותו, לא יודע מי, הוא מתקן, מחליף את המונה גז בבניין. אני שואל אותו, מה אתה עושה? הבניין שלך קצת ותיק, חברת הגז מאוד אחראית, אתה יכול להחליף את המונים. עולה כסף? לא. אוקיי, אין לי עכשיו גז? אין. חשמל יש לי? כן. זאת אומרת, קפה אני יכול לשתות? כן. אתה מוכן לשתות איתי קפה? למה לא? אני אעשה הפסקה, אשתה קפה. כמה לוקח לישראלי, לישון ישראלי, מה אתה עושה? בערך 40 שניות. רפואת תדרים, משהו. מה זה? מעביר כאבי. תשמע, אני יש לי בעיה בגב, אתה יכול לדבר כמו הזאת? בוא ננסה, שתי מים לפני הקפה, ואדם זז, הנה, הנה שמאלה, והוא כבר בערך חודשיים, שלושה, ואלי פרד, ארבעה חודשים. הוא יספר לכם מה המשך.